אנחנו גרים באבירים מאז 2014. אני אוהב את השקט שיש בסביבה בימים כתיקונם. אני אוהב את העובדה שהקהילה היא יחסית קטנה ומצומצמת, מאוד מאוד מאוהב בחורש. ביום הראשון של המלחמה פשוט לא הצלחנו להירדם בלילה. כל רחש בעצם ששמענו מהחצר ישר הקפיץ אותנו. איזשהו שלב אמרתי, אוקיי, יאללה, שעה אנחנו אורזים את הכל ונצא מהאבירים, ויצאנו בהרגשה שאנחנו לא ממש יודעים לאן אנחנו נוסעים עד שירגעו העניינים. המרחק של אבירים מהגבול הוא כ-5 קילומטר. הממשלה החליטה את אבירים ועוד כמה יישובים לא מפנים. אנחנו מהבחינה הזו לא זכאים לשום דבר. הטיעון העיקרי שחוזר על עצמו הוא שלא מסוכן לחיות באבירים. לא מרגיש לי לא מסוכן. אין ממד בבקתה, זה בקתת עץ, ובתגובה של זמן תגובה אפס, זה לא משאיר לנו הרבה ברירות. קוראים לנו מפונים מרצון. איזה מושג שאני לא יודע מי ימציא אותו ומה האינטרס שלהם, אף אחד לא עשה את זה מרצון. אנשים עזבו עסקים, עזבו בתים, עזבו מסגרות, חלק משלמים כפל שכירויות, ולאט לאט נגמרים החסכונות. יש ציבור שמרגיש נבגד, פשוט דנחו אותנו. כבר היינו בישיבות של ועדות הכנסת ובתקשורת, וכולם מהנהנים ואומרים, כן, צריכים להתחשב בהם, צריכים לעזור להם, אבל בפועל ברגע שהוועדה נסגרת, אנחנו נשארים מוזנחים מאחור. בעלי הבית שלנו ביקשו מאיתנו להמשיך לשלם שכר דירה. הבנתי שזה לא הגיוני לשלם על נכס שאני לא ממש משתמש בו, תוך כדי שבעצם אני מנסה לשקם את העסק. מסביב שמענו פיצוצים, בחנייה נפלה חתיכה של מיירט של כיפת ברזל, ועשינו את מה שהיינו צריכים כי היה לנו דדליין, נאלצנו לקבל. בחיים לא דמיינתי שאני אעזוב את הבית, ובטח לא בפתאומיות ככה. מאוד כואב לי להגיד את זה, אבל אם אף אחד לא מצליח לייצר לנו א' את הביטחון, ב' לא את התמיכה, אז אנחנו נצטרך להסתכל קדימה ולעזוב את הצפון לצמיתות. זה הבית מאוד קטן.